זה באמת החלום הגדול, תכנון, מסלול, כסף, מחשבות, אכזבות, תקוות. זה מחיר נפשי מנטלי. יש תקווה, זה שאנחנו לא מצליחים לתכנן את המסלול. אין עם זה שום בעיה, חוץ מזה שאיסה ניתנת לעד 3 חודשים, ואנחנו תכננו את הטיול שלנו ל4 חודשים. הילדים שלנו לא יכולים להירשם למסגרת לשנה הבאה. זאת אפשרות, נכון? אבל לא בא לי. לא בא לי. התוכן שלי בחודשים יוני, יולי, אוגוסט, ספטמבר הולך להיות שונה, ואנחנו נראה ביחד לאן זה ייקח אותנו. לפני חצי שנה בערך סיפרתי לכם כאן על החלום הגדול המשפחתי שלנו לטוס בקיץ לארצות הברית למונדיאל 2026. והיום אני רוצה לדבר על המחיר שאנחנו משלמים בינתיים עבור החלום הזה. זה וידאו אישי, זה לא מדריך, זה לא תל אביב, זהו פרק בחיים שלנו, ואני מרגישה בנוח לשתף את זה כאן. אם מעניין אתכם מה קורה כשהחלום האינסטגרמי פוגש מציאות, אז תישארו. אז הרי אני ורגב כבר היינו במונדיאל בברזיל ב-2014, ואחר כך גם טסנו למונדיאל ברוסיה ב-2018, ולהגיע לארצות הברית ב-2026 זה באמת החלום הגדול שלנו, והיום אנחנו כבר משפחה, כלומר עם הטיולים הקודמים אני ורגב עשינו כזוג רווקים בלי ילדים ובלי יותר מדי מחויבות, אז הפעם אנחנו כבר משפחה, אני רגב ושני הבנים שלנו, ירון בן 5 ואמיר בן 3, והרעיון למעשה להגיע לארצות הברית בסוף מאי, להיות שם באותו חודש, להיות סביב המשחקים, ואחרי שהמונדיאל נגמר להמשיך לטייל ולחזור לארץ בסוף ספטמבר, כלומר אחרי החגים. אז המסגרת הכללית שלנו היא 4 חודשים. וזה הרעיון, עד עכשיו זה היה הרעיון, והיום זה כבר הופך לתכנון, מסלול, כסף, מחשבות, אכזבות, תקוות. אני אעבור ישר לפואנטה. המחיר שאנחנו משלמים עבור החלום הגדול שלנו כרגע, נכון לעכשיו, זה אפילו, זה לא מחיר חומרי, זה מחיר נפשי מנטלי. אנחנו נכנסנו לתקופה שהדבר שאנחנו מתמודדים אותו ביום יום, והדבר הכי קשה להתמודד איתו, זה החוסר ודאות. מה זה לחיות בחוסר ודאות, ומה בעצם אנחנו לא יודעים. קודם כל, אנחנו עדיין לא יודעים אם בכלל נצליח להגיע למשחק כדורגל כלשהו, כי נכון לעכשיו אנחנו השתתפנו בכל ההגרלות של האתר הרשמי של פיפא, אבל כמו שאני אומרת, פיפפו אותנו, כלומר אנחנו לא עלינו בשום הגרלה, וזה אומר שאין לנו עדיין כרטיס למשחק ביד. יש תקווה, יש מה שנקרא last chance, כשפשוט מוכרים את הכרטיסים בתור אונליין, שזה תור חי, כלומר ממש עומדים כאילו בתור במחשב, ונותנים כאילו מתי שהוא יופיע לך כזה, עוד חצי שעה אתה תהיה במערכת לנגיד רבע שעה, ואז תוכל להיכנס למערכת ולקנות לך כרטיס. ככה למעשה קניתי כרטיסים למונדיאל ברוסיה. בקיצור, יש עדיין תקווה, אבל מה זה גורם לנו? זה גורם לנו לזה שאנחנו לא מצליחים לתכנן את המסלול. הרי אני לא צריכה להסביר לכם
כמה ענקית ארצות הברית. ויש משחקים בוסטון, ויש משחקים בדלס, ויש משחקים בלוס אנג'לס, ויש כאילו, וזה, אני רק מדברת על ארצות הברית, כן? אנחנו מתמקדים, המונדיאל באופן כללי, גם בקנדה וגם במקסיקו, אבל אנחנו מתמקדים בארצות הברית, אבל גם בתוך ארצות הברית. אנחנו לא יכולים לדעת מתי ואיפה, אם נצליח לקנות את הכרטיס למשחק. וזה משבש לנו מאוד את התכנון של המסלול. זה גם מטמטם את המוח, כן? זה נגיד משהו אחד. עוד משהו שאנחנו לא יודעים, זה עניין כאילו ויזות, וזה כאילו אמור להסתדר, אבל גם אין ודאות. דרכון של ירון, מתישהו בדרך, הוא אמור להגיע אלינו, הדרכון החדש, ואז אנחנו גם כבר לא מספיקים, וגם לא ממליצים לנו להוציא את הוויזה הקבועה הרגילה של פעם כזה שיש מדבקה בדרכון, אלא ללכת על הוויזה האלקטרונית, על איסטה. אין עם זה שום בעיה, חוץ מזה שאיסטה ניתנת לעד 3 חודשים, ואנחנו תכננו את הטיול שלנו ל4 חודשים. זה אומר שאנחנו צריכים לצאת כנראה למקסיקו, להיות שם קצת יותר מחודש, ואז בתקווה הכל בסדר, לחזור למיימי, ומשם יש לנו טיסה חזור. החזרה לארץ היא גם לא ברורה, כי בעצם החלטנו לצאת מהדירה הקבועה שלנו, או יותר נכון, הדירה הקבועה שלנו בנווה שאנן לא הייתה לנו אפשרות להישאר בה, כי היא פשוט נמכרה למישהו שמעוניין לגור בה, שהוא גר בה בעצם, ולכן לא הייתה לנו אפשרות להישאר בדירה הקבועה שלנו, והחלטנו לא לחתום חוזה חדש, כלומר לא למצוא דירה חדשה, אלא להסתדר בין לבין עם הסאבלטים. לא סביר שאנחנו נעזוב את דרום תל אביב, אבל מכיוון שאנחנו לא רשומים בחשבון ארנונה, הילדים שלנו לא יכולים להירשם למסגרת לשנה הבאה. עכשיו אנחנו חוזרים, כמו שציינתי, אחרי החגים, בסוף ספטמבר. ירון עולה לכיתה א', אמיר ממשיך בגן לטרום חובה, וזה לא שלא תהיה להם מסגרת, ברור שתהיה להם מסגרת, כי הרי זה מסגרת חוק חינוך חובה חינם, אז יהיה לנו מקום ללמוד בו, פשוט לא מבטיחים לנו שזה יהיה איפה שאנחנו רוצים. נפגשנו עם נציגים בעירייה, הסברנו את המקרה שלנו וניסינו לקבל מהם איזשהו פתרון או איזשהו מענה, ואמרו לנו שאין מה לעשות, אתם צריכים לחזור, למצוא דירה, יהיה לכם חשבון ארנונה, ואז אנחנו נכניס אתכם למערכת, ואז אנחנו נגיד לכם איפה יש מקום. כאילו שוב, זה אמור להסתדר, זה אמור להיות בסדר, כי יש לנו בית ספר שכונתי, ויש אשכול גנים, וכאילו, אבל עדיין, זה שזה לא ודאי, זה מוסיף עוד קצת לתחושה הזאת של, אני לא יודעת מה יהיה. וכל זה, כמו שאמרתי, אני בכלל עוד לא נגעתי בעניין החומרי. כמה כסף כל הדבר הזה אמור לעלות לנו? להגיד לכם את האמת, מלחיץ אותי אפילו להתחיל לחשב מה הסדר גודל של המחיר החומרי שאנחנו הולכים לשלם. אמנם זה חלום ויש לנו חסכונות שכאילו שחסכנו ואמרנו זה יהיה לטיול, אבל עדיין זה קשה להיפרד מכל הכסף הזה, ואני מקווה שאנחנו נחזור עם מכנסיים, או לפחות עם תחתונים,
ולא נמצא את עצמנו בבור כלכלי כשנחזור. זהו, זה המצב, זאת התמונה הכללית. בסך הכל לא רע לנו, כן? הכל בסדר, אנחנו משפחה, אנחנו תומכים אחד בשני, רבים גם, מן הסתם. בחלק מהדברים אני ורגב לא מסכימים, וגם שם אנחנו צריכים איכשהו למצוא את החיבורים ולהחליט מה עושים. ולמה אני מחליטה לשתף אתכם בדבר הזה, למי שנשאר עד עכשיו איתי? קודם כל, החלטתי לנהל בלוג אישי ומקצועי ביוטיוב. להלן זה הבלוג. ונכון שרוב התכנים שלי הם תכנים מקצועיים. אני מורה דרך ואני מטיילת בעיר תל אביב ואני מאוהבת בעיר תל אביב, וזה רוב התוכן שאני משתפת איתכם. אבל אני מאמינה גם בזה שבלוג זה חלק מהחיים. אז אני מרגישה הכי טבעי שבעולם לדבר על זה ולשתף אתכם בדיוק כמו שאני משתפת אתכם במחשבות שלי, בתחושות שלי, כשאני מטיילת ברחובות בתל אביב. ככה אני החלטתי לשתף אתכם בחלק, כן? מחשבות שעוברות לי בראש באופן כללי בחיים. אז קודם כל תודה רבה שאתם צופים בזה. הסיבה השנייה שאני מחליטה לשתף אתכם בדבר הזה, זה שהחלטתי שהבלוג שלי יוצא לטייל איתנו. זאת אומרת, כשהתחלתי לחשוב על אוקיי, אז מה לעשות, אז קיבלתי הרבה המלצות מהסביבה של בסדר, תצלמי עכשיו, תעשי לך ספרייה, תעשי לך בנק וידאו על תל אביב, ואז כשתהיו בחול, שלא תיעלמי ל4 חודשים, פשוט תמשיכי לעלות סרטונים שכבר צילמת קודם. זאת אפשרות, נכון? אבל לא בא לי. לא בא לי. גם כי פשוט פיזית אין לי זמן לצלם עכשיו את הבנק, לצלם ולערוך את הבנק של הוידאו, וגם, שוב, אני אומרת שזהו בלוג, והוא הולך איתי לאן שאני הולכת, וזאת ההחלטה שלי. והיה חשוב לי להתחיל להכין את הצופים, במיוחד את הצופים החדשים, לכך שהתוכן שלי בחודשים יוני, יולי, אוגוסט, ספטמבר, הולך להיות שונה. הוא הולך להיות מסע משפחתי בארצות הברית וכנראה מקסיקו, ומי שמתחבר למסע הזה, אז אתם יותר ממוזמנים להישאר איתנו. מי שפחות מתחבר לזה, אני יכולה להבטיח שכשאני אחזור, אני אחזור לטיולים בתל אביב, ואני אמשיך לקחת אתכם על המדרכות התל אביביות ולספר את מה שאני יודעת, כמו שאני עושה עד עכשיו. אז זאת ההחלטה שלי, ואתם תחליטו מה שנוח לכם. שורה תחתונה, אני לא יודעת מה יהיה עוד חודשיים, אני לא יודעת מה יהיה עוד 5 או עוד 10 חודשים. מה שאני כן יודעת זה שבא לי לתעד את המסע הזה, בא לי לשתף אותו איתכם, ואנחנו נראה ביחד לאן זה ייקח אותנו. תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. אם אהבתם, שימו לייק. ובואו ניפגש בפרק הבא על רחוב סלמה. יש לי עדיין חוב, רחוב תל אביבי סלמה ההתחלה. ביי בינתיים.